שלום לכולם, הגיעו לנו היום ADV 350 הונדה להתקין פנדורה. אז בואו נספר על המערכת הזאת, מה יש לנו. זה המערכת הזקה של פנדורה, זה כולל תגים מיוחדים, שזה גם עושה מובילייזר וגם הזקה והכל, וזה האפליקציה. אנחנו נלך לאפליקציה, אנחנו יכולים לראות את הכלי, הוא נמצא כרגע בצבי פרנק 39, איפה שאנחנו נמצאים. אנחנו יכולים לדעת היסטוריה של הכלי, איפה הוא היה, מתי הזקה צפרה, מתי נדרכה, מתי לא נדרכה, איך היא נדרכה, דרך טאג, with remote, with tag, אנחנו יכולים לדעת את הכל איך זה עובד. מערכת המיגון הכי טובה בעולם. חברים, אתם רוצים יותר לקבל אינפורמציה, אתם יכולים לגשת לדילר שלנו, פרפקט אופנועים, הוא נמצא לידינו. הכתובת? שמוטקין 11, ראשון לציון. שמוטקין 11, ראשון... סוף פתרון לגנבים. זה מערכת... פרפקט אופנועים. אוקיי. חברים יקרים, מה שצריכים, תדברו עם איציק היקר, חבר שלנו, והוא הדילר שמשווק לנו היום את כל העניין של פנדורה לדו גלגלי. דברו איתנו ברשתות, אנחנו זמינים לכל שאלה, אתם יכולים לראות גם באינטרנט, www.pandoraalarms.com או www.cartec.coil. שמחים לכל שאלה, אתם צריכים לשאול, לברר. זה באמת מערכת מיגון שהיא אפקטיבית, היא גם מגלה שבשים והיא עובדת בצורה מטורפת.